שלב כחלון, אתה עם ההיסטוריה שעושה היחידה רק בחודשים האחרונים. כן, מגי, אחרי 8 חודשים של לחימה והמבצע הדרמטי אתמול בנוסירת, נעשה זום אין על הימם במלחמה. אחת מיחידות העילית הטובות ביותר בעולם. ביחידה יש היסטוריה ארוכה, אבל נראה שמראשית המלחמה, האיחוד והעוצמה שלהם פורצים גבולות תרתי משמע. זה מתחיל בבוקר השבעה באוקטובר. הימם היו בין הראשונים שהגיעו לעוטף. בלמו בעצמם את הפלישה באזורים שפעלו וחיסלו יותר מ-200 מחבלים. אגב, מפקד הכוח שבלם את הרוצחים שרצו להיכנס ליד מרדכי, הוא ארנון זמורה, זכרו לברכה. שעות לאחר מכן, היחידה כבר מתמקדת באירוע בני ערובה באופקים. רחל אדרי ובעלה היו שעות בתוך בית עם מחבלים. לוחמי הימם ביצעו פעולה כירורגית והצילו את שניהם ללא פגע. 9 לוחמים נפלו רק ביממה הראשונה למלחמה. זה יותר ממספר הלוחמים שאיבדה היחידה אי פעם. הבן של מפקד היחידה שהיה במסיבת הנובה נפל גם הוא בשבעה באוקטובר, אבל המפקד המשיך להוביל את לוחמיו. ואז באו הפעולות הנועזות שהביאו לשחרור של 7 חטופים סך הכל. זה התחיל עם אורי מגידיש, התצפיתנית שאת החילוץ שלה לא נשכח. הלוחמים הביאו אותה הביתה לאחר מבצע מתוכנן למשעי שאי אפשר לספר עליו הרבה בשלב הזה. בפברואר האחרון, לוחמי הימם חילצו חטופים בעוד מבצע נועז. הפעם, מלב רפיח, הם חילצו ללא פגע את לואיס הר ופרננדו מרמן. במהלך המבצע היו חילופי אש כבדים, והם, הלוחמים, גוננו בגופם, פשוטו כמשמעו, על החטופים, והחזירו אותם הביתה, שלמים ובריאים. ואתמול, בשורה שהציפה מדינה שלמה בדמעות. נועה, אלמוג, שלומי ואנדרי חולצו מלב התופת של מחנה הפליטים נוסירת במרכז הרצועה. בלחימה הם מאבדים מפקד שהוביל את הכוח, פקד ארנון זמורה, החלל ה-11 של הימם במלחמה. כך בעזה וביהודה ושומרון, לוחמי הימם מובילים לצד לוחמי צה"ל והשב"כ מבצעי סיכול רבים. כמעט כל יום הם יוצאים למבצעים מתוחכמים. למשל, בתוך בית החולים בג'נין, כשחיסלו 3 מבוקשים בכירים שתפסו שם מחסה. לוחם אחד מהיחידה נפל ביהודה ושומרון מראשית המלחמה, איתב לב הלוי באזור טול כרם. אביו, יורם הלוי, היה בעבר מפקד הימם. באופן מצמרר, זה הסלוגן שמסמל את היחידה מיום היווסדה. ארדוף אויביי והשיגם, ולא אשוב עד כלותם. והם, כך נוכחנו לדעת, עושים את זה הכי טוב שאפשר. וזה אין ספק, שלב, תודה.